אהלן, קוראים אלי, אני מחפש הצעת מחיר. כמו שאתם רואים, נשבר לי השולחן. מדובר פה בשולחן זכוכית של בדיוק רואים את זה טוב, זה 15 מילימטר. הרוחב המקסימלי, ואני לוקח בחשבון שיכול להיות שבגלל האלכסונים יכול להיות פה קצת יותר, הוא 110 סנטימטר. רואים את זה פה בזה, באלכסון הכי גדול שלו, שאפילו לקחתי קצת אקסטרה, נגיד 115 גג. מבחינת הרוחב מדברים פה על אזור ה-60, אז מדובר ברוחב של 115 על בערך 65, עם מגרעת בגובה של בערך חצי סנטימטר, 5 מילימטר, 7 מילימטר. זאת אומרת שאני מחפש הצעת מחיר גם לעובי של 10 מילימטר. בעיקרון העובי כרגע הוא 15, אבל אם המחיר הוא משהו שאני לא אוכל לעמוד בו, אני ארצה לתקן את השולחן הזה ולעשות פלטה יותר נמוכה. עוד פעם יותר מרחוק, יש לי גם את החלק השבור, ככה שאני אוכל להביא לכם את שני החלקים וככה לייצר בדיוק את הצורה של השולחן.